אל תשכחי להשתיק את כולם. וואו, כמה ילדים מצטרפים אלינו, תראו. הדר בן אוליאל אני רואה, וכן מוזס, שכבר הייתם איתנו לפי דעתי, ויש לנו פה את שולמית חולי, מי זאת שולמית? ואופק אגוז, שלום לאופק. והנה גם עידן סגב איתנו, והנה ברק, בן, נתן, ברק בן נתן איתנו גם, ויש לנו פה את רננה ואיילה רגב, שלום לרננה ואיילה, ויש לנו גם, בוא נראה מי עוד נמצא איתנו פה, ענת ברוכים, שלום לענת, ויש לנו פה יותם, יותם סגב, מה השם, בוא נראה, יואב דור, נכון, שלום יואב. ויש לנו, יואב, איפה, מאיפה אתה? כתוב לנו בצ'אט מאיפה אתה. ויש לנו פה עוד מתחברים. בוא נראה מי עוד נמצא איתנו. מי עוד מתחבר? רותי מייק. אז אני לא יודע אם זה השם של האמא או זה השם של הילד. ויש לנו, כל משפחת בנתן אני רואה, תצטרף אלינו, ודניאל ואלרועי, אני רואה, גם נמצאים איתנו, שלום לדניאל ואלרועי, אתם רוצים לעשות שלום, אם אתם שומעים את השם, אז הכי מגניב. ומי עוד יש לנו פה? יש לנו גם את ארז ואורית וחן וגילי וליה ואלון ואמירם ויואל ושואם וגליה ורותם ומיכה ואמיר ויואב, ומשפחת קאט וארז ברנד, ואשר נמצא איתנו גם, ושינה, והדס, ויונתן, ואילנה, ויעקב, ויעל, ומיכאל, הנה מיכאל גם איתנו, ואיתמר חסידים נמצא איתנו, כל החבר'ה הגיעו. בואו נראה, כמה אתם פה כבר בפנים? יואל בלי מיקרופון ועם הנכדים. בסדר גמור, גם ככה המיקרופונים סגורים, אז אפשר לכתוב בצ'אט. והנה ארז כתב לי שהוא... אתה רוצה שאני אקליט פודקאסט על הוותיח? ארז כתב לי שהוא רוצה שאני אקליט פודקאסט על הוותיח. אתה רוצה שאני אספר לך על ההיסטוריה של הוותיח? בוא נראה. עוד מעט תעלה הסדרה, תתחיל לעלות הסדרה השנייה של פרונטירס, אז יהיה לכם עוד המון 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 פרקים ממש ממש מגניבים, שכבר הקלטנו אותם, ועכשיו אנחנו עורכים את כל האפקטים, אז אתם תוכלו לשמוע את זה ממש ממש בקרוב. ומי עוד יש לנו פה? יש לנו פה כל משפחת בן נתן המורחבת, אני רואה אתם פה. יפה. ומישהו רוצה פרק על פסטה? עשיתי פרק על פיצה, עכשיו אתם רוצים פרק על פסטה? על הפיצה כבר יש לנו פרק. ארז, יש פרק טוב על הפיצה. ויש לנו עוד אנשים שמצטרפים אלינו, גילי פנדלר אני רואה. אני לא יודע אם אתם גילי, גילי ופנדלר, או שזה שם של האימא שלכם. ואורית בטורי וחן טילינגר ודוראל הצטרף אלינו. יפה, איזה כיף. על הפיצה פרק מעולה. ארז, שמעת אותו כבר, יופי יופי. יהיו עוד, עוד פרקים, מלא פרקים בהיסטוריה לילדים בקרוב, מצחיקים. אני מנסה לעשות אותם עכשיו יותר מצחיקים, אז תגידו לי אם זה עובד. טוב, אז עוד מעט אנחנו נתחיל. בינתיים אני אספר לכם שהצ'אט פתוח. אני תכף אשים לינק איפה אפשר לראות את הפרקים של פרונטירס ואת כל שאר הפרקים. תמיד אם רוצים למצוא איזשהו פרק או שמישהו דיבר עליו, אתם יכולים להיכנס לאתר שלי שנקרא היסטוריה COIL, ושם יש המון המון פרקים, לא רק היסטוריה, יש כל מיני פרקים גם לילדים וגם למבוגרים. יפה.
אז כמו שאמרתי, הצ'אט פתוח, אתם יכולים לכתוב שם בעיקר שאלות, תנסו לשמור אותו כמה שיותר נקי ולא סתם לכתוב כל מיני דברים, כי אז באמת לא נגיע אולי לכל השאלות שלכם. ואני רואה שהצטרפו אלינו גילי ואורי, ושלי הצטרפה אלינו, וליה בר איתנו, ואופק קורן איתנו, ורמי הצטרף גם. יופי, כולכם איתנו, נהדר. מי עוד יש לנו פה? הנה, נכנסים לאט לאט עוד החברים. יש חדר המתנה או שכבר אין חדר המתנה? אין, אוקיי, בסדר. אנחנו מתחילים ממש עוד שתי דקות, רק נחכה שכולם יתחברו ויכנסו. בואו נראה אם מישהו כתב לנו משהו שכן מצליחים או שלא מצליחים. בואו נראה בהודעות. בסדר, אז אני לא רואה פה הודעות, אני רואה שכולם מצליחים להיכנס. אם יש לכם אפליקציה שקוראים לה טלגרם, אז יש לנו קבוצה בטלגרם שנקראת פרונטירס מדע לצעירים, אתם יכולים להצטרף ולקבל שם כל מיני הודעות, אנחנו מודיעים כשיוצאים פרקים חדשים, וכשיש מפגשי זום וכל הלינקים שם, אז זה מאוד מסודר, אז בטלגרם תחפשו פרונטירס מדע לצעירים, תמצאו אותנו שם. זהו, טוב, אז יאללה, בואו נתחיל. אז היום יש לנו פרק שהוא ממש, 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 ממש רלוונטי לימים האלה שכולם מדברים על קורונה ועל כל מיני מחלות. אז נדבר היום על מה שנקרא המאבק בחיידק וגם בווירוס. אז היום נדבר על חיידקים ווירוסים ונראה איך אנחנו יכולים לקסח להם את הצורה. איתנו נמצאת היום פרופסור מיטל רכס, שהיא מהפקולטה למדעי הטבע והמכון לכימיה באוניברסיטה העברית, והיא תספר לנו סיפורים ותראה לנו איזושהי מצגת מעניינת על החיידקים והווירוסים, ואחר כך אנחנו נפתח לשאלות שלכם, השאלות שתכתבו לנו בצ'אט והשאלות ששלחתם לנו לפני השידור, שלחתם לנו המון המון שאלות, אז ננסה לעלות על כולם. אז אם אתם מוכנים תעשו ככה, שנדע שאתם מוכנים ושומעים, כולם מוכנים? תעשו, יופי, הנה כולם איתנו, נהדר. אז יאללה, מיטל, הבמה שלך. תודה יובל, שלום לכולם. אני אדבר היום באמת על חיידקים ונגיפים, ומה ההבדל ביניהם, ואיך אפשר להילחם בהם. אז קודם כל, מהו חיידק? עכשיו זה לא עובד לי, הנה, מהו חיידק? אז חיידק בעצם זה יצור חי, מאוד קטן, תכף אני אסביר לכם כמה הוא קטן. הוא מורכב מדופן תא, שעשויה מכל מיני מולקולות שונות ומשונות, והיא מקיפה בעצם את החיידק. בעצם בתוך הדופן הזאת יש עכשיו הרבה מאוד, כל מיני עברונים, כמו שיש בגוף שלנו עברונים, עברוני נשימה, וכל מיני עברונים אחרים שמאפשרים לחיידק לחיות, וחומר גנטי, כמו שלנו יש חומר גנטי. אז יש חיידקים בצורות שונות ומשונות, יש חיידקים שיש להם שוטון כזה, אני אראה לכם רגע עם הלייזר שלי, ותראו, בעצם יש חיידקים שיש להם שוטון, שמאפשר להם לשחות, יש כאלו חיידקים עם כל מיני בליטות מוזרות, שמאפשרות להם לחוש את הסביבה, ובעצם אתם יכולים למצוא חיידקים שהם חיידקים עגולים וחיידקים מאורחים, בכל מיני צורות ובכל מיני תנאים, יש חיידקים שאפשר למצוא בקרח, ויש חיידקים שאפשר למצוא בטמפרטורות מאוד גבוהות, כמו למשל חיידקים שנמצאים בערי געש. אפשר למצוא גם חיידקים בחלל. אפשר למצוא חיידקים בכל מיני תנאים מאוד מוזרים, ובעצם הם נמצאים איתנו בכל מקום. אז קודם כל, מה מקור השם חיידק? אז אמרתי לכם שחיידק הוא יצור חי. אז המילה הזאת חיידק הגיעה מתוך זה שזה יצור חי וקטן, חיידק. אז כמה הוא קטן? אם תחשבו על שערה שלנו, אז השערה שלנו היא בגודל של 60 מיקרון. מיקרון זה אלפית המטר. אז העובי של השערה, העובי לא האורך, הוא 60 מיקרון. גרגר אבק הוא 10 מיקרון.
וחיידקים הם מיקרונים בודדים, זאת אומרת פי 10 קטנים מעובי של שערה, ובגלל זה אי אפשר לראות אותם בעין. וירוסים הם עוד יותר קטנים, הם מאות ננומטרים. ננומטר זה אלפית המיקרון. אז הם עוד יותר קטנים ובכלל אי אפשר לראות אותם, אי אפשר לראות אותם בעין, הם פי 1,000 יותר קטנים מהחיידקים. אז מה הם בעצם וירוסים, מה הם נגיפים? אז וירוסים הם לא חיים בפני עצמם, וירוס זה חלקיק, זה פשוט חלקיק שעשוי מאיזושהי מעטפת, המעטפת בדרך כלל עשויה מחלבון, וירוס הקורונה למשל יש לו מעטפת של חלבון וחומצות שומן, בפנים יש את החומר הגנטי שלו, חומר גנטי יכול להיות RNA או DNA, ובאופן ספציפי מסוים לקורונה, לקורונה יש ספייקים כאלה, יש בליטות כאלו מהמעטפת שעשויות ממה שנקרא גליק או חלבון, שזה חלבון שיש עליו סוכר. אז הקורונה, מיטל? כן. אז הקורונה היא בעצם מתוקה? הקורונה יש בה אלמנטים מתוקים, כן. יש בה סוכרים. לא, אני לא חושבת שמישהו טעם אותה. אני חושבת שהיא כל כך קטנה שלא נרגיש את הטעם שלה. אבל מקור המילה וירוס, זה, המקור הוא בלטינית, המשמעות שלו זה רעל. בעברית המילה היא נגיף, היא מילה מקראית, מגיעה מהמילה נגף, שבעצם המשמעות שלה היא עיקר או פגע, והמילה נגיף, שבעצם נגיף פוגע בנו באמצעות העברת מחלות. אז מה ההבדל בין חיידק ווירוס? אז אמרתי לכם שחיידק הוא יצור חי, הוא יכול להתרבות, הוא יכול להתחלק, תכף אני אראה לכם סרטון שמראה איך הוא מתחלק ואיך הוא מתרבה, לעומת זאת וירוס לא יכול להתרבות, וירוס הוא חלקיק, הוא בסך הכל חלקיק שעשוי ממעטפת ובתוכה חומר גנטי, וכדי להתרבות הווירוס צריך לנצל את התאים שלנו, הוא חייב להיכנס לתוך התאים שלנו כדי להתרבות. ודרך אגב, יש וירוסים שהם וירוסים של חיידקים, שקוראים להם בקטריופאג'ים, והם נכנסים לחיידקים ותוקפים את החיידקים ומשתמשים בחיידקים כדי להתרבות. אז כמו שאמרתי, לחיידקים יש צורות שונות גם לווירוסים. בתמונות פה זה תמונות של מיקרוסקופ אופטי שעשו להם כל מיני שינויים של צבע, אבל אתם רואים חיידקים יכולים להיות עגולים, יכולים להיות מאורחים, יכולים להיות להם שוטונים כאלו שיאפשרו להם לשחות, אז הם מגיעים בכל מיני צורות שונות ומשונות, ורוב החיידקים הם חיידקים שמועילים לנו והם טובים לנו. מרבית המסה שלנו, מרבית המשקל שלנו זה חיידקים, והם טובים והם נמצאים אצלנו בגוף בצורה טובה, אבל יש גם חיידקים שהם מזיקים. חיידקים כל כך מועילים, כך שלפעמים אנחנו אפילו אוכלים אותם, אנחנו אוכלים יוגורטים שיש בהם חיידקים שמועילים לנו, אנחנו לוקחים פרוביוטיקה, שזה בעצם חיידקים שהם טובים לנו. אבל כמו שאמרתי, יש חיידקים שהם מזיקים, והם בעצם תופסים בגוף שלנו את המקום של החיידקים הטובים. אז חיידקים אוהבים לחיות יחד, והם יוצרים רשת חברתית שקוראים לה ביופיל. עם הלייזר, ואני אראה לכם סרטון שמראה בעצם איך החיידקים האלה מתרבים. אז הנה יש לנו חיידק אחד שהגיע, אתם רואים הוא מתארך ונוצר עוד חיידק ועוד חיידק ועוד חיידק, הם ככה גדלים מאוד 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 מהר. כמה מהר? יש חיידקים שיכולים להכפיל את האוכלוסייה שלהם תוך חצי שעה. זאת אומרת שאם התחלתי מ10 חיידקים, תוך חצי שעה יהיו לי 20 חיידקים, אחר כך 40 חיידקים, והרבה מאוד חיידקים, והם מתרבים מאוד מהר, וכמו שאמרתי, יוצרים רשת חברתית, זאת אומרת, הרשת הזאת, אתם רואים, הרבה מאוד חיידקים שחיים ביחד, והם מעבירים אחד לשני אוכל, הם חולקים אחד עם השני מידע, אז ממש כמו רשת חברתית שלנו. מה שאתם רואים כאן בתמונה הזאת, זה תמונה של צלחת פטרי. זו צלחת שאפשר לגדל עליה חיידקים. והנקודות הצהובות שאתם רואים, אני אראה לכם שוב עם הלייזר, אז הנקודות הצהובות כאן על הצלחת, בעצם אלו מושבות חיידקים. כל מושבה כזאת, המקור שלה היה מחיידק אחד שנחת על הצלחת. והחיידק הזה התחלק, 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 יצר המון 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 חיידקים, עד שנוצרת מושבה.
ואת המושבות האלה שכן אפשר לראות. כן. אם אנחנו מסתכלים על הצלוחית או הצלחת פטרי הזאת, ואנחנו רואים שם איזה נקודה אחת קטנטנה, כמה חיידקים יש בנקודה כזאת קטנטנה, שאנחנו מסוגלים לראות אותה בעין? המון, אלפים, אלפים, עשרות אלפים. כי בעצם אתה חושב שאתה מתחיל מגודל שהוא מיקרוני, ואתה רואה משהו בעין שהוא בגודל של מילימטר, אז הרבה מאוד חיידקים. טוב, אז ככה נראים חיידקים, זו תמונה שמראה איך חיידקים נמצאים בגוף האדם. אז בגוף האדם אין לנו צלחת, יש לנו רקמות. מה שאתם רואים כאן באדום זה רקמה של אדם, ומה שאתם רואים בצהוב זה בעצם חיידקים שיושבים על הרקמה, והם חיידקים טובים שיושבים כאן על הרקמה הזאת, ופשוט נמצאים שם ומייצרים, עוזרים לנו דרך אגב לייצר כל מיני ויטמינים שאנחנו צריכים וכו'. אבל כמו שאמרתי, יש חיידקים שהם חיידקים, שהם לא חיידקים טובים, שהם חיידקים רעים, ואנחנו צריכים להילחם בהם, והדרך הכי טובה להילחם בהם זה באמצעות אנטיביוטיקה. אז יש כל מיני סוגים של אנטיביוטיקה, ואנטיביוטיקה בעצם פוגעת בחיידק ולא מאפשרת לו להתרבות. למשל, אנטיביוטיקה מסוימת מסוג פניצלין בעצם פוגעת ביכולת חלוקה של החיידק הזה. כאן אתם רואים בעצם חיידק שיש לו דופן, וראיתם בסרטון שהחיידק בעצם מתארך לפני שהוא מתחלק. אז הוא מתארך, ואז נוצרת דופן חדשה, והדופן הזה בעצם, ואז בעצם יש חלוקה לשני תאים נפרדים. כשיש אנטיביוטיקה, אנטיביוטיקה פוגעת ביצירת הדופן, ואז נוצר בעצם חיידק שאין לו דופן, והוא הרבה יותר פגיע לסביבה, והוא פשוט מת. אז ככה בעצם הורגים חיידקים. מיטל, כשדיברנו על חיידקים, אמרת קודם שהם סוחים, יש פה שאלה ממשפחת חורב, בתוך מה הם סוחים? הם סוחים בדם, הם סוחים בנוזל אחר של הגוף? אז יש חיידקים, כשחיידקים מגיעים למצב שהם סוחים בדם, זה לא כל כך טוב, אבל יש חיידקים, למשל חיידקי אי קולי שיכולים לסחות בדם, ואז הם בעצם עושים זיהום בדם. אבל הם סוחים בעצם בכל נוזלי הגוף, זה יכול להיות בדם, זה יכול להיות בסרום, זה יכול להיות בכל מיני נוזלים של הגוף. בנזלת שלנו יש חיידקים. כל דבר שהוא קצת רטוב ולח, יש בו חיידקים. דרך אגב, גם על הידיים שלנו יש חיידקים, ותכף נדבר חיידקים ועוד דברים, כי זה בעצם סביבה לחה. בסדר, יובל? מצוין. יש איזה מישהו שממש, יש לו שאלה כזאת ש... הוא לא יכול לנוח אם אנחנו לא נענה לו, הוא שאל אם יש סטרפטוקוק בגרון, איך אנחנו יכולים לדעת אם זה וירוס או חיידק? הסטרפטוקוק הוא חיידק, סטרפטוקוק זה סוג של חיידק, אבל כשיש לנו, אולי הוא מתכוון כשיש דלקת גרון, אז כשיש בעצם כאב גרון, זה יכול להיות או מחיידק או מווירוס, והדרך היחידה לדעת אם זה חיידק או וירוס, זה בעצם לקחת משטח גרון, ואז אם אנחנו מצליחים לקחת משטח גרון ולגדל חיידקים על צלחת, אז זה אומר שזה חיידק. אם לא גדל כלום, אז זה כנראה וירוס. כי וירוס, כמו שאמרתי, לא גדל לבד. הוא לא יכול לגדול על צלחת. מקווה שעניתי. כן, מצוין. אוקיי. אז הנה, אז בדיוק בהקשר לזה, אז כמו שאמרתי, וירוסים לא חיים על צלחת, הם לא מתרבים בעצמם, ובגלל זה אנטיביוטיקה היא לא טובה נגד וירוסים. כי בעצם וירוסים, אנחנו, הם לא מתרבים בעצמם, אלא נכנסים לתאים שלנו. אם זה תא, אז על התא שלנו יש קולטנים, שבעצם הווירוס משתמש בהם כדי להיכנס לתא, הוא מזריק את החומר הגנטי שלו לתוך התא, ועכשיו מתחיל להתרבות בתוך התא שלנו, הוא מנצל את התאים שלנו כדי להתרבות, מתרבה, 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 עד שהתא שלנו מתפוצץ ומפזר את כל הווירוסים. ואז הוא עובר לתאים אחרים, וככה הוא מתרבה. אז אנטיביוטיקה לא טובה כנגד וירוסים, ושמענו הרבה דיבור על זה שצריך נגד קורונה, צריך חיסון. חיסון, מה שהוא עושה, הוא בעצם משפעל את המערכת החיסונית שלנו, ככה שהמערכת החיסונית שלנו עכשיו תהרוג את הווירוסים, ולא תיתן להם להיכנס לתאים שלנו. מה זה המילה הזאת משפעל? מפעיל. אה. אבל משפעל זה מילה מדעית מדי. מפעיל. אז הילדים, אם הם רוצים כאילו להישמע חכמים, יכולים להגיד משפעל. אף אחד לא ידע כאילו מה הם מדברים. כן, אכן. אוקיי. לפעמים,
אני לא יודעת אם שמעתם על זה, אבל לפעמים יש חיידקים שמפתחים עמידות לאנטיביוטיקה, קוראים לזה החיידק הטורף, או סופר בג, יש כל מיני מילים לזה, ולמה זה קורה? אני רק אשים לכם פה סרטון קטן. אז למה זה קורה? אז אמרתי לכם, בעצם חיידקים בעצם מתרבים מאוד מאוד מהר, הם עושים את זה בקצב של חצי שעה, הם מכפילים את האוכלוסייה. בגלל שהם מתרבים מאוד מהר, אז יש הרבה פעמים טעויות בשכפול שלהם, והטעויות האלה זה אומר טעות בגנים, זה אומר הרבה מאוד מוטציות. ובגלל המוטציות האלה, לפעמים המוטציות האלה טובות לחיידקים, כי ככה הם בעצם מפתחים, ככה בעצם יש להם תכונה חדשה, ויכולה להיות תכונה של עמידות לאנטיביוטיקה. מה זה אומר? זה אומר שעכשיו נגיד לקחתי אוכלוסייה של חיידקים, ושמתי עליה אנטיביוטיקה, ויהיה אחד שיש לו שינוי בחומר הגנטי, שיש לו מוטציה, שעכשיו הוא עמיד לאנטיביוטיקה, האנטיביוטיקה לא משפיעה עליו, אבל כמו שאמרתי, הוא מתחלק מאוד מהר החיידק הזה, אז אותו חצי שעה יהיו שניים, ואחרי זה יהיו ארבעה, וכך הלאה. אז תהיה לנו אוכלוסייה שלמה של חיידקים שעמידים לאנטיביוטיקה. אז עכשיו השאלה היא איך נלחם בחיידקים עמידים. אז בעצם זאת השאלה המדעית הבוערת היום, איך, מה נעשה אם יהיו לנו הרבה מאוד סוגים של חיידקים שיהיו עמידים לאנטיביוטיקה. ארגון הבריאות הבינלאומי הכריז על זה שיש 12 זנים כאלה היום, ומספרם הולך ועולה, כי תמיד יהיו עוד ועוד מוטציות. אז אנחנו כמדענים מחפשים פתרונות. לפני 15 שנה, כשהייתי במוזיאון המדע בבוסטון, שמעתי הרצאה על חלקיקי כסף, וחלקיקי כסף יהיו האנטיביוטיקה הבאה. ומה שאתם רואים פה בתמונה, זו תמונה ממיקרוסקופ אלקטרוני, שבה רואים, מה שאתם רואים כאן, אלו הם חיידקים, ועליהם רואים חלקיקים קטנים, הזוהרים האלו זה חלקיקי כסף. וחלקיקי כסף פוגעים בדופן החיידק והורגים אותו. אבל אמרתי לכם שכשהורגים חיידקים, מתישהו תהיה איזושהי מוטציה ויהיה חיידק כזה שיעמיד לאנטיביוטיקה. אז זה אותו דבר עבור חלקיקי כסף. מתישהו יהיה חיידק שיעמיד לחלקיקי כסף. אז אמרתי לכם, שמעתי את ההרצאה הזאת מזמן, היום כבר יודעים שיש חיידקים שעמידים לחלקיקי כסף. אז אנחנו צריכים לחשוב אולי על משהו שלא הורג את החיידקים, אולי משהו שמונע מהם להיצמד למשטחים, שמונע מהם ליצור את הביופילם הזה שדיברתי עליו. אז אני אדבר עכשיו על איך אפשר למנוע היצמדות של חיידקים למשטחים, ואני מראה לכם את הקריש הזה, בגלל שהקריש הזה יש לו, בעצם הוא נמצא במים, הוא נמצא בסביבה לחה, נכון? אמרתי לכם שחיידקים הם בסביבה לחה, והוא נראה מאוד נקי, אין עליו שום דבר, לעומת ספינה שנמצאת במים. כששמים ספינה במים, אז יש עליה המון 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 אורגניזמים, המון המון בעלי חיים, המון המון יצורים, צדפות וחלזונות וכל מיני שגדלים עליה, והקריש נשאר נקי. אז איך הוא עושה את זה? איפה מיטל? אז אולי מיטל נתנה לנו חידה שאנחנו צריכים לחשוב עליה. מה דעתכם? מה אתם אומרים? איך הקריש נשאר נקי ולא נהיה מלוכלך כמו התחתית של הספינה או כל דבר אחר שיש במים? מה אתם אומרים? אז ורד אמרה שיש אולי חיידקים שאוכלים את המזון שנצמד אליו. זה יכול להיות מאוד מעניין. בואו נראה. טוב, מה אתם אומרים? נחפש את התשובה בגוגל? מיכאל יודע. כן, מיכאל, תכתוב לנו בצ'אט אבל. דגים אוכלים את הלכלוך. ואיתמר אומר, כל החיידקים שאוכלים את מה שנצמד אליו. ויש סוג של דגים מיוחדים שמנקים אותו, כמו הדגים האלה באקווריום שעושים ככה. לפעמים אני רוצה שיהיה דג למסך, שאני יכול לשים דג על המסך והוא ינקה לי את כל המסך ככה.
אבל אין כזה, יש רק באקווריום כזה. בעייתי מאוד. אז בואו, אנחנו בינתיים, אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לשים את השאלות שלכם בצ'אט. אולי הוא כמו העלים שדיברנו עליו בפודקאסט. אתם זוכרים את ה... שמעתם את הפרק עם איטל? אם שמעתם את הפרק עם איטל, אז אתם בטח יודעים חלק מהתשובות. אולי הם... יש לכם נקעים בבית, לכן יש כאלה שמנקים את האקווריום. יש דגים שמנקים אקווריום, יש דגים שמכנסים, מכניסים את הרגליים פנימה והם אוכלים את האור היבש. גם את זה ראיתי בהרבה מקומות. אבל עכשיו אולי עם הקורונה זה קצת מסוכן, אני לא יודע. צווי ים לא נשארים נקיים כמו קריש. אתם יודעים, אני אספר לכם משהו עד שמיטל תחזור. ראיתי משהו נורא יפה בסוף שבוע האחרון. הייתי בים, ואני רואה שהגעתי שהמציל על חסק ממש ממש רחוק. ובקריזה, בקשר, אמרו לו, תהפוך אותו על הגב, תהפוך אותו. ואז אמרתי, וואו, הלך להציל מישהו. אבל את מי הולך להציל? שככה המצילים בסוכה יושבים ורק מסתכלים. ואז הוא חזר, המציל חזר, ועל החסקה שלו היה מונח צו, צו ים, על הגב, שהרגליים שלו היו קשורות. עכשיו, או שהוא נתפס באיזה חוט, או שאולי מישהו קשר אותו בכוונה, לא יודעים בדיוק מה קרה. אבל המציל לקח מספריים, ולאט לאט גזר את החוט ככה בלי להפריע, והדג שכב בלי, צו ים שכב בלי לזוז, ואחרי שהוא גמר לחתוך את החוט, אז הוא הפך את הצו, ואז הצו ככה הסתכל לאט לאט לכיוונים, ירד מהחסקה, נכנס לתוך המים, ושם תוך חזרה לתוך הים. וחשבתי לעצמי שזה נורא יפה, שהמציל הוא לא רק מציל אנשים, אלא גם הוא רואה חיה ככה במצוקה, והוא הולך לעזור לה, ואני חושב שזה היה מאוד מאוד יפה. אז גם את זה זכיתי לראות בים. יפה. אז הנה, עכשיו אנחנו חוזרים לאט לאט, תכף פרופסור מיטל רכס תחזור אלינו. איפה נפלתי? איפה זה נקטע? נפלנו איפשהו, איפה נפלנו? לפני השקף הזה, היינו בשקף אחד לפני זה, איך הקריש נשאר נקי? נפלנו בשאלה על הקריש. אוקיי, פה. כן. טוב, אז אני מתנצלת, אני אמשיך. אז בעצם התחלתי לספר על זה שספינות, כשהן בים, אז יש הצטברות של הרבה מאוד מאוד יצורים על גבי הספינות, כמו שאתם רואים כאן, כל מיני הצדפות וכל מיני אורגניזמים שונים, והקריש נשאר נקי. כבר הזכרתי את הדגיג הזה? יובל? את הדגיג הקטן הזה שמנקה אותו? כן. לא, אבל כשלא היית לא. פה, אז חלק מהילדים אמרו שיש להם נקעים באקווריום בבית. אוקיי. אז תמיד אני אומרת, איך יכול להיות שהספינה היא כל כך מלוכלכת והקריש נשאר נקי? הרי הם נמצאים באותו מקום. ואז באמת עונים לי שהדג הקטן הזה הוא זה שמנקה את הקריש. אבל זה לא התשובה. הדג מנקה רק את השיניים של הקריש. הקריש נשאר נקי בגלל שיש לו מבנה של קסקסים מאוד מאוד מיוחד. אז אם מסתכלים בהגדלה מאוד מאוד גדולה, זו תמונה מיקרוסקופ אלקטרוני, זאת אומרת, מסתכלים ממש בהגדלה גדולה על האור של הקריש, אז רואים שיש לו מבנה מאוד מיוחד של האור, וזה מה שמונע מכל מיני צדפות וחלזונות וכל מיני יצורים חיים אחרים להיצמד לאור של הקריש. ככה הוא נשאר נקי. ויש אפילו חברה שעשתה את זה, זאת אומרת שאמרה, אני אחכה את האור של הקריש, וככה אני אצור משטחים, שהחיידקים לא ידבקו. חברה שנקראת שרקלט, וממש הם עושים משטחים כאלה, והחיידקים לא נצמדים. הבעיה היא שאתה צריך לעשות משטח כזה, זה דורש המון המון מאמץ, וזה לא ממש פרקטי לעשות את זה על משטחים מאוד גדולים, וזה רק פתרון אחד, יש היום המון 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 פתרונות שמנסים להילחם בחיידקים, יש המון מאמרים שיוצאים כל שבוע, כשבעצם לכל חומר יש את החיסרון שלו, חלקיקי כסף, בנוסף לזה שיש עמידות, הם גם רעילים, יש חומרים שהם פשוט לא מספיק יציבים, הם מתפרקים, ויש כאלה שהם לא מתאימים למשטח אחד, אבל נגיד מתאימים ל... לכיסא, לפלסטיק של הכיסא, אבל לא מתאימים לספינה, או לא מתאימים לשים אותם על הגוף שלנו. יש כאלה שהם מסובכים מדי, יש כאלה שהם יקרים מדי.
אז בעצם אין היום פתרון כזה שבעצם שיפעל כמו אנטיביוטיקה. ואני מזכירה לכם שגם כשמדברים על וירוסים, אז גם וירוסים היום, במיוחד שמדברים על קורונה, אז מדברים על זה שקורונה נמצאת על משטחים, וצריך למצוא פתרונות למשטחים שימנעו הצמדות של קורונה למשטח. אז בעצם בקבוצת המחקר שלי לפני כמה שנים, אנחנו באנו עם פתרון משלנו. אנחנו רצינו ליצור ציפוי שנדבק לכל משטח, כל משטח זה אומר לכיסא, לבילון, לאמבטיה, אפילו לגוף שלנו, ממש לכל דבר, לפלסטיק, למתכת, ושימנע את ההצמדות של חיידקים, ואולי גם של וירוסים. החומר שבחרנו להשתמש בו זה חומר שנקרא פפטיד, פפטידים. פפטידים זה חומרים שעשויים מחומצות אמינו. חומצות אמינו הן מרכיבות את החלבונים בגוף שלנו. מה שאתם רואים פה, את כל המולקולות האלה, המולקולות האלה זה אלו הן חומצות האמינו הטבעיות. חומצות אמינו שאנחנו מייצרים בעצמנו. אבל אנחנו גם יכולים לייצר אותם לא רק בגוף, אנחנו יכולים לייצר אותם במעבדה. מאוד פשוט לייצר אותם, זה המכשיר שאנחנו משתמשים לייצר, זה מכשיר שעושה את זה בצורה אוטומטית, ויוצר בעצם רצף של, של חומצות האמינו. אז בעצם יוצר חומר חדש, ולמה דווקא מחומצות אמינו, למה דווקא פפטידים? כי זה המרכיב של הגוף שלנו, אז בעצם זה חומר שהוא לא רעיל לנו, אז הוא יהיה טוב לנו, וזאת הסיבה לבחור בזה, זה גם חומר שהוא יציב, אנחנו עושים אותו במעבדה, קל לעשות אותו במעבדה וגם במפעלים שונים, אפשר לייצר ממנו המון קילוגרמים, טונות, מקבלים הפקה כזאת, כמו שאתם רואים פה, וזה יציב, אפשר לשים את זה במקרר, שנים זה נשמר יפה מאוד במקרר, ומה שעוד מיוחד בפפטידים, זה שהם יכולים בעצם ליצור בתהליך של הרכבה עצמית, הם מבנים מסודרים. זאת אומרת, הם יכולים להיות כמו אבני לגו, וליצור משהו מסודר. אז אנחנו רצינו חומר שנדבק לכל משטח, וגם אנחנו הסתכלנו על מה קורה בטבע. ובטבע יש בעצם יצור שנצמד לכל משטח, צדפות. צדפות נצמדות לכל משטח, אפילו לטפלון. טפלון זה משטח שהוא משמש הרבה למחבטות, כדי שלא ידבקו דברים למחבטות, זה משטח שנקרא non-stick, שלא מאפשר דברים להידבק. וצדפות נצמדות להכל, גם לטפלון. והם עושות את זה עם החוטים האלה, החוטים האלו כאן, שהם חוטים שעשויים מחלבונים, ומסתבר שחומצה אמינית שמרכיבה חלבון, שקוראים לה דופה, היא זאת שמאפשרת לצדפות להיצמד לכל דבר. אז בעצם זה, אנחנו בחרנו בדופה כדי שהחומר שלנו ייצמד לכל דבר. עכשיו רצינו שזה לא רק ייצמד לכל דבר, אלא גם שזה ייצור ציפוי. אז בשביל זה בחרנו חומצות אמינו שקוראים להם חומצות אמינו ארומטיות. זה חומצות אמינו שיש להם מבנה כזה של משושים, ובגלל שיש להם מבנה של משושים, הם ממש כמו אבני לגו, הם ממש מכוונות את היצירה של הציפוי, כי הן לא רק נצמדות למשטח, אלא הן נצמדות אחת אחרי השנייה למשטח. מה זה אינטראקציות ארומטיות? מה זה אומר? זה בעצם אומר שאם ארומטי זה אומר טבעת משושה כזאת, ואינטראקציה ארומטית זה אומר שיש טבעת ועוד טבעת שבאה איתה במגע, והן מדברות אחת עם השנייה. הן יוצרות איזשהו קשר ביניהם. כמו אינטראקציה בין בני אדם, כמו קשר בין בני אדם, רק שפה מדברים על קשר בין מולקולות. בסדר, יובל? כן, בסדר גמור. אוקיי. אז הדבר האחרון שרצינו זה למנוע התעמדות של חיידקים, ואולי גם וירוסים לציפוי. אז אמרתי לכם שטפלון זה משטח שהוא מונע התעמדות של חומרים, חוץ מהצדפות שהזכרתי. אבל הוא בעצם משטח כזה של על דבק. אז עשינו חיקוי של המבנה של טפלון, מה שאתם רואים פה זה המולקולה, ככה נראית מולקולה של טפלון, מי שלמד קצת כימיה אז יודע ש-C זה אטום של פחמן ו-F זה אטום של פלואור, אז זה המבנה של טפלון, ואנחנו גם במולקולה שלנו חיקינו את הטפלון. אז יש לנו בעצם שלושה דברים, יש לנו חומר שמדביק, חומר שמסדר וחומר שמונע התעמדות,
ואז אנחנו מקבלים מולקולה מאוד מאוד דביקה מצד אחד, ומאוד לא דביקה מהצד השני. והציפוי הזה נוצר מעצמו על משטחים שונים. מה זה אומר? זה אומר שאם ניקח עכשיו את המולקולה שיצרנו, ונטבול משטח במולקולות, בתמיסה של המולקולות, אז המולקולות יסתדרו מעצמן על המשטח, ויצרו ציפוי. והציפוי הזה, כל החלק הדביק יצמד למשטח, וכל החלק הלא דביק יפנה החוצה. אז איך נבדוק אם החומר מונע הצמדות של חיידקים? מה שאנחנו עושים במעבדה, אנחנו לוקחים משטח שיש עליו ציפוי, ומכניסים אותו לכוס כימית כזאת, שיש בה המון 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 חיידקים. ועכשיו אנחנו נותנים לחיידקים לגדול ולהתרבות ולהתחלק, עד שהם ייצרו את הרשת החברתית שלהם, את הביופילם. זה לוקח כמה ימים, ואז אנחנו בעצם שוטפים את המשטח, נפטרים מכל החיידקים שלא נצמדו, ומגרדים עם מברשת את החיידקים שכן נצמדו, ושמים אותם על צלחת פטרי. אתם זוכרים שהראיתי לכם שצלחת פטרי, על צלחת פטרי אפשר לגדל חיידקים, והם יוצרים משובות. אז זה בעצם הכתמים האלה שאתם רואים כאן, שכל כתם כזה, המקור שלו הוא חיידק אחד שהיה למשטח. ועכשיו אפשר לספור את המושבות ולדעת כמה חיידקים היו לי על המשטח. אז זו התוצאה שקיבלנו. בעצם יש לנו משטח שהוא לא מטופל, זה אומר שלא עשינו עליו ציפוי, ויש לנו משטח מטופל, משטח שעשינו לו ציפוי, ובעצם אחד מסמן 100% הצמדות של חיידקים על המשטח, ואתם רואים שיש הורדה מאוד דרסטית של כמות החיידקים על המשטח, מעל ל-90% הורדה. ומה שמעניין זה שגם אם יש חיידקים, עדיין יש קצת חיידקים על המשטח, הם לא מסוגלים ליצור את הרשת החברתית הזאת, לא מסוגלים ליצור ביופילם. למה חלק מהחיידקים, סליחה, למה חלק מהחיידקים בסוף כן הצליחו להיצמד למשטח? הרי אמרנו שהוא משטח שאי אפשר להיצמד אליו. נכון, אז אנחנו חושבים שבגלל שהם כל כך קטנים, בעצם הם נצמדים למקומות שבהם הציפוי הוא לא כל כך טוב. לפעמים יכול להיות שיש לנו, שאנחנו יוצרים ציפוי, אבל בגלל שאנחנו לא רואים את הציפוי הזה, זה ציפוי שקוף, אז אנחנו לא יכולים לדעת כמה הוא טוב, ויכול להיות שיש לנו סדקים בציפוי, ושם החיידקים דווקא כן נצמדים. אי אפשר לצבוע אותו עם צבע מאכל או משהו? לצערנו לא. כן, הוא שקוף לגמרי ואי אפשר לצבוע אותו. אז אני אסכם ואומר שבעצם סיפרתי לכם על מה ההבדל בין חיידקים ווירוסים, סיפרתי לכם שיש חיידקים טובים או רעים, רוב החיידקים הם טובים, חיידקים בעצם אוהבים לחיות אחד עם השני, והם יוצרים רשת חברתית שקוראים לה ביופילם, אפשר להילחם בחיידקים באמצעות אנטיביוטיקה, אבל יש לנו חיידקים עמידים, ואנחנו צריכים להשתמש בידע שלנו כדי לפתח חומרים חדשים, כנגד חיידקים, וזה האתגר למי שמתעניין בזה, זה האתגר לכם כמדענים, מדעני העתיד, בעצם למצוא חומר חדש נגד חיידקים. אני סיפרתי לכם על חומר אחד כזה לדוגמה. היום במעבדה שלי אנחנו מנסים, בעצם אנחנו בודקים, יש לנו מחקר שאומן ממשרד המדע, כדי לראות אם הציפוי שלנו יכול למנוע התעמדות של וירוסים במיוחד, האם הוא יכול למנוע התעמדות של קורונה למשטח. אז זהו, אני קוראת לכם לחשוב על איך אפשר למצוא פתרונות אחרים לחיידקים עמידים ולווירוסים על משטחים. יפה, תודה. עכשיו אני ישר רוצה לשאול אותך את השאלה, כולנו חיים עכשיו בעידן הקורונה, כולנו שומעים על זה כל היום בחדשות, כל היום בטלוויזיה, בית ספר, ייסגר, ימשיך, אנחנו לא יודעים כלום. מה לדעתך בתור מישהי שמכירה קצת וירוסים וחיידקים הולך לקרות עם הקורונה? וואי, איזו שאלה גדולה. אני חושבת שאם, אני עכשיו אהיה בכובע של משרד הבריאות, שאם נקשיב להנחיות ובאמת לא, סיפרתי לכם שבעצם וירוסים צריכים אותנו בשביל להתרבות. אז זה אומר שאם הם לא נמצאים בגוף שלנו, הם לא יתרבו וככה נצליח לחסל אותם. אז כל ההמלצות שאנחנו מקבלים על לשמור על מרחק אחד מהשני, לא להיפגש עם אנשים חולים, זה בדיוק מה שצריך לעשות, כי אם אנחנו בעצם נבודד את הווירוסים ולא ניתן להם להגיע לאנשים אחרים, לבתים חדשים, אז ככה נמנע את ההתפשטות של קורונה.
אז להמשיך לעבוד עם הג'ל ועם המסכות והכל, זה מאוד חשוב. כן, חשוב מאוד. אוקיי, יפה. השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך מהקהל, זה אם כל החיידקים מתרבים באותה מהירות, באותו קצב. לא כל החיידקים, יש כל מיני זנים, E-coli, מה שקוראים קוליפורמים, שדיברו עליהם הרבה בהקשר של מזון, של חומוס, אז הם מתרבים כל חצי שעה. כל חצי שעה הם מכפילים את עצמם, אבל יש חיידקים שלוקח להם יותר זמן, ויש חיידקים שלוקח להם פחות זמן. יש חיידקים, דרך אגב, שאוהבים להתרבות בטמפרטורה של 26 מעלות, ויש חיידקים שאוהבים 37 מעלות. ושאוהבים 100 מעלות, אז זה גם תלוי, גם תנאי הסביבה ישפיעו על כמה מהר הם יתחלקו ויתרבו. אוקיי, עוד שאלה זה, איך בדיוק חיידקים נכנסים לתוך הגוף? זה רק דרך הפה או זה גם דרך בדרכים אחרות? אז חיידקים יכולים להיכנס, בעצם האור שלנו הוא המגן הכי טוב נגד חיידקים. אבל אם יש לנו פצע, אז חיידקים יכולים להיכנס, כי האור מפסיק להגן, זה דרך אחת, בנוסף לפה ולאף ולאוזניים, כל מקום שאין לנו את האור שמגן עלינו, אנחנו יכולים להיות חשופים לחיידקים. אוקיי, אני חושב שזה עונה על השאלה המצוין, האם המשטח שאתם בונים בעצם הוא משהו שכבר אפשר להתחיל לפתח אותו, או שמה כרגע הדבר הכי גדול שמונע מכם כאילו להתחיל לשים אותו במקומות תעשייתיים, בבית חולים, בכל מיני מקומות, בבית ספר, בכל מיני מקומות כאלה? אז קודם כל אנחנו צריכים לבדוק שהוא באמת עובד, שזה מה שאנחנו עושים עכשיו, ואחר כך שנדע שהוא עובד, אז אנחנו נצטרך להראות שהוא לא רעיל, והוא לא פוגע באף אחד, מה שנקרא לעבור רגולציה. אני יכולה להגיד שאנחנו גם בודקים חומרים שכבר עברו רגולציה, ושאנחנו יודעים שהם בטוחים לשימוש, ועכשיו אנחנו בודקים איך הם יהיו, בעצם איך הם פועלים כנגד קורונה וכנגד COVID-19. ותוכלו באמת לייצר משטח כזה שהוא עובד, פעיל, ואפשר ממש לשים אותו במקומות? או שזה כאילו עוד המון בדיקות? לא, תשובה היא כן, וזה לא המון בדיקות, אני מקווה שיקרה בחודשים הקרובים. וואו, ממש בקרוב. כן, ממש בקרוב. יפה. עוד שאלה, האם כל הזמן נוצרים חיידקים חדשים בעולם? אז השאלה איך אתה מגדיר את זה? אז כל הזמן יש מוטציות, כל הזמן יש חיידקים שהם סוג של וריאציה למה שיש, אז אפשר להגיד שהם חדשים, כן? זה חיידק שיש לו חומר גנטי אחר. השאלה כמה הוא שונה מחיידק המקור. יש הרבה חיידקים שאנחנו לא יודעים עליהם. יש חיידקים שאי אפשר לגדל אותם על צלחת פטרי. אנחנו יודעים רק על חיידקים שאפשר לגדל אותם, אבל יש המון חיידקים שפשוט אי אפשר לגדל בתנאי מעבדה, ואנחנו לא יודעים עליהם בכלל. אוקיי. יש כאן עוד שאלה. נגד... על הקורונה. הרבה אנשים אומרים שבעוד שנה יהיה איזשהו חיסון לקורונה. למה זה לוקח כל כך הרבה זמן לפתח כזה חיסון? אז הסיבה היא שצריך לעשות, קודם כל, ברגע שמוצאים את החיסון, אז צריך לעשות הרבה בדיקות שהן בדיקות של רעילות, ולראות שקודם כל בודקים ורואים שזה עובד בעכברים. אחר כך בודקים ורואים שזה עובד בחיות שהן קצת יותר קרובות אלינו. אחר כך עושים ניסויים על בני אדם ורואים שזה לא מזיק לבני אדם, בקבוצת ניסוי מסוימת. אז יש כמה שלבים של בדיקת רעילות לפני שמתחילים ומפיצים את זה באוכלוסייה. וניסויים בבעלי חיים זה ניסויים שלוקחים הרבה מאוד זמן. אז זו הסיבה שזה לוקח זמן. אוקיי, ואת חושבת שבעוד שנה באמת יהיה חיסון לקורונה או פחות? אני מאמינה שתוך שנה. תוך שנה יהיה לנו איזשהו חיסון. אני מאמינה, הוא... בוא נהיה אופטימיים. החיסון הזה הוא יעיל לכל בני אדם? זאת אומרת, אם בן אדם עכשיו מקבל חיסון, אז בוודאות לא תהיה לו קורונה? אני חושבת שיש הרבה דברים שאנחנו לא יודעים על קורונה, וקשה לתת תשובה על זה. אני לא רוצה להתחייב.
אני לא יודעת, כי יש באמת הרבה דברים שלא יודעים בהקשר של קורונה. כן. מה הדבר אולי הכי מעניין או מוזר שאת גילית בעצמך על חיידקים, או שהפתיע אותך? אני חושבת שאולי משהו שמפתיע את הסטודנטים שלי, פחות אותי, הסטודנטים שלי חושבים שצריך לגדל אותם בטמפרטורה מסוימת, וצריך לשמור עליהם בצורה מסוימת, ממש אלה, כי כשאתה מקבל אותם, ואתה יש לך פרוטוקול של איך לעבוד במעבדה, אז כתוב לך תגדל אותם בטלטול, ב-37 מעלות, עם אוכל כזה, ואז אתה מגלה שאתה גם יכול לייבש אותם, ואתה יכול להתעלל בהם, והם יחיו, כי הם חיים, כי הם פה, והם חזקים, חזקים, יכולים לכל מזג אוויר, בכל טמפרטורה, ויש חיידקים אפילו בים המלח, אני זוכר. נכון. יפה. אז יש פה עוד שאלה אחת מהמאזינים, מישהו שאל אם אפשר למצוא חיידקים, אמרת בכל מקום, האם אפילו נגיד בתוך חשמל יש חיידקים, בתוך חוט חשמל יש חיידקים? שאלה קשה. האמת שיש, חשמל יכול להרוג חיידקים, אז אני חושבת שזה דווקא יהיה סטרילי. יש הרבה גם מחקרים מהקבוצה שלי שמראים שבעצם אפשר לחשמל חיידקים ולהרוג אותם כך. אז אני לא חושבת שמישהו ניסה לבודד חיידק מחוט חשמל, אבל הייתי חושבת שהסבירות שיהיו שם חיידקים היא נמוכה. אוקיי, ואין לנו דרך לבלוע איזה קפסולת חשמל שתיתן איזה זבנג כזה ל... לא. לצערי, לא. לא כדאי לחשמל אותנו. אוקיי, יש פה עוד שאלה, אם את יכולה להסביר רגע את ההבדל בין DNA ו-RNA, שדיברנו ממש בהתחלה. כן. אז גם DNA וגם RNA זה בעצם שרשרת של חומצות גרעין. כשההבדל ביניהם הוא שהם בעצם מרכיבות חומצות גרעין, אבל חומצות גרעין האלה שונות, חומצות גרעין מורכבות מסוכרים. ב-DNA יש סוכר שהוא נקרא, בעצם ב-RNA יש לנו סוכר שהוא ריבוז, וב-DNA יש לנו סוכר שהוא אחר, שהוא דיוקסוריבוז. אז בעצם הסוכר הוא מה שהוא המרכיב השונה, ויש גם בסיסים שהם קצת שונים. אבל שניהם, מה שנקרא, שניהם שרשראות של חומר גנטי. אוקיי. עכשיו, חלק מהילדים פה, ששאלתי אותם אם הם רוצים להיות מדענים ומדעניות, הם אמרו ממש כן. מה כדאי להם לעשות בגיל צעיר, שהם עוד לא לומדים כימיה ופיזיקה ועוד כל מיני דברים, מה כדאי להם לעשות בשביל להתעניין ולהבין יותר טוב את עולם המדע? אם יש לך איזשהו טיפ. אני חושבת שזה קצת, אם זה מעניין אותך, אז מן הסתם אתה תקרא על זה, ואתה תתעניין, ואתה תלך לחוגים, ואתה תקשיב להרצאות, ותשתתף במפגשים כאלו. אני חושבת ללכת בעקבות מה שאתה אוהב, זה הכי חשוב. באמת, בלי קשר למדע, לעשות את מה שאתה אוהב, זה הכי חשוב. אז אם זה מה שאתם אוהבים, אל תקשיבו למישהו אומר לכם, תהיו ככה או תהיו אחרת, תלכו בעקבות האהבה שלכם, בעקבות התשוקה שלכם, זה בסוף מה שהכי חשוב. אפשר לראות כל מיני אולי סרטונים ביוטיוב, שמראים כל מיני ניסויים מדעיים, שזה לילדים יכול להיות מאוד מעניין. נכון. זה ממש... אני כילדה פשוט הייתי עושה בעצמי ניסויים בג'וקים, בכל מיני... אבל אל תעשו דברים שאסור לעשות בבית, לא להרבב כל מיני חומרים. כן, יש הרבה דברים ביוטיוב שאתה לא רוצה לחכות. כן. לעשות בבית. שווה עם ההורים לשאול אם אפשר לעשות או אי אפשר זה... אבל כן, תעשו, אם אתם עושים איזה ניסוי ממש מגניב, תשלחו לנו, או מייל, או בטלגרם, תשלחו לנו, אני רוצה לשמוע על ניסוי ממש מגניב שעשיתם. עוד שאלה זה על חום וקור. האם יש חיידקים שמתים בחום מסוים או בקור מסוים? כן, אז החיידקים שגדלים בגוף שלנו אוהבים לחיות בטמפרטורה של 37 מעלות, אבל אם נשים אותם עכשיו ב-100 מעלות, הם ימותו. בגלל זה הרבה פעמים מרתיחים כדי להרוג חיידקים. אז כן, בהחלט, יש זנים מסוימים שחיים בטמפרטורות גבוהות וטמפרטורות נמוכות, אבל החיידקים שלנו ימותו בתנאים האלה.
זאת אומרת, זה חיידקים אחרים שאולי הם לא יכולים לחיות אצלנו. נגיד, אם אני הולך על הירח, אני מוצא שם חיידקים? אני חושב, אז אני, זו שאלה של בעצם, כל מקום שתמצא לחוץ, אתה תמצא חיידקים. בדיוק היום בבוקר שמעתי סיפור על זה שהחללית שהיה עליה אילן רמון, בעצם הייתה שם עוד מדענית, שלקחה את החלל, היא לקחה את החיידקים, והחללית הזאת התרסקה, כמו שאתם יודעים, זה סוף הסיפור, אבל החיידקים שרדו את כל התהליך הזה, להיות בחלל, לחזור מהחלל. אז יש חיידקים, החיידקים שהביאה איתה היו מאוד עמידים ושרדו. אני חושבת שבכל מקום שיש סביבה לחה, אנחנו נמצא אותם. איפה שיש סביבה לחה, אנחנו נמצא את החיידקים האלה. כן. אם אנחנו רוצים להילחם בחיידקים, האם רק דרך אנטיביוטיקה אנחנו יכולים להילחם בהם, או שיש עוד דרכים? אז הראיתי לכם כמה דרכים. היום ידוע רק על אנטיביוטיקה. יש בברית המועצות לשעבר, היו משתמשים בווירוסים של חיידקים, נכון? דיברתי על זה בהתחילת ההרצאה, על זה שיש וירוסים שקוראים להם בקטריופאז'ים, שהם תוקפים חיידקים. אז בברית המועצות לשעבר השתמשו בווירוסים של חיידקים במקום אנטיביוטיקה. פשוט נתנו לאנשים וירוס שנלחם בחיידק. נכון, נכון. וזה לא, זה לא רעיון טוב? זה רעיון טוב, האמת שאני חושבת שאני לא יודעת למה חברות התרופות לא ססות לעשות את זה, אני חושבת שזה רעיון מצוין. אוקיי, אז אולי אחד הילדים פה, תרשמו את זה, וכשתהיו מדענים מפורסמים, אולי תפתחו איזה וירוס שנלחם בחיידקים וכותל אותם. טוב, אז יש לנו עוד איזה, אני חושב, שאלה או שתיים, ואנחנו נסיים. יש פה שאלה מעידן דווקא, האם כהל הורג חיידקים? כהל הכוונה אלכוהול, אני מניחה. אלכוהול, או נגיד האלכוג'ל שיש לנו היום. אז כן, הורג חיידקים. האמת שהייתה שאלה לפני כן, למה אלכוהול 70% ולא 60%. אז בעצם כל תכשיר שיכיל מעל 60% אלכוהול, יהרוג חיידקים. למה משתמשים ב-60 או 70%? פשוט כי אם שמים 100%, זה פשוט מייקר את המוצר. אז זה בעצם אופטימום כזה של לא יקר מדי, והורג את החיידקים. פחות מ-60% זה לא יהרוג את החיידק. בסדר גמור. אני רואה שיש פה מישהו שמצביע, אבל המיקרופונים לא פתוחים, אז זה רק אם אתה רוצה לכתוב לנו בצ'אט, אז אתה יכול לכתוב לנו איזושהי שאלה, אבל אנחנו ממש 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 בסוף המפגש, אז מקסימום בפעם הבאה. מה הדבר בעבודה שלך ככה, לסיכום ככה, שהכי מרגש אותך אולי? יש כזה דבר? חוץ מזה שאת בספרייה של הארי פוטר. לא, אבל המשרד שלי לא נראה ככה, והמעבדה שלי לא נראית ככה. של אף אחד. מה מרגש? האמת שכל פעם, כל תגלית הכי קטנה שיש, וכל חידוש וכל תוצאה יפה שיש לסטודנט, זה תמיד מרגש. וגם מרגש לראות סטודנטים שמסיימים ללמוד, מסיימים תואר, גם מאוד מרגש, מישהו שלמשל למד דיקת דוקטורט וקיבל תואר דוקטור, אחרי כל המאמצים שהוא השקיע, זה גם מאוד מרגש. אבל בעצם כל יום יש ריגוש קטן בעבודה. אם זה אנשים שמסיימים, אם זה החיידקים, אם זה, כל פעם יש משהו אחר. אני יכולה להגיד לאחרונה, אז בעצם אנחנו קיבלנו, כמו שאמרתי, קיבלנו תקציב כדי לעשות מחקר שקשור לקורונה, אז הקמנו מעבדת קורונה, הקמנו חדר שבעצם יש לו אפשרות לעשות מחקרים של קורונה. זה גם היה מרגש בסוף לראות את הדבר הזה קורה, שיש לנו חדר שיש בו את כל הכלים והאביזרים בשביל לעשות את הניסויים האלו. ואף אחד לא נדבק בקורונה. לא, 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 אנחנו לא עובדים עם הקורונה האמיתית. ועובדים כמובן עם מסכות, חלוקים, משקפי מגן, כל מה שצריך. אבל לא, חשבתי שאתם עובדים עם הקורונה בזום. זהו, שאלה אחרונה, אחרונה, כמה זנים של חיידקים יש בעולם היום? אנחנו יודעים, יכולים להעריך? אז יש המון, יש אלפים שידועים, עשרות אלפים שידועים, ויש המון שאנחנו לא יודעים עליהם, כמו שאמרתי, כי אנחנו לא יודעים איך לתרבט אותם, איך לשים אותם על צלחת פטרי, איך לגדל אותם. זה באמת
כמות אינסופית. כל הזמן נוצרים חדשים, כל הזמן יש לנו מוטציות שזה חיידקים חדשים בערך, פחות או יותר, זה מאוד קשה לדעת. נכון, והנה, ה-COVID-19 זה משהו שהוא טוב, זה בווירוסים, אבל זה משהו חדש שנולד, אז יש כל הזמן דברים חדשים. כן, אני קראתי באיזשהו מקום שבגלל שבני האדם כל הזמן קורטים יערות ומגיעים לכל מיני מקומות שלא היו שם קודם, הם פוגשים כל מיני וירוסים חדשים, וככה אנחנו נפגוש עוד ועוד ועוד וירוסים, ויכול להיות שהקורונה זה לא הווירוס האחרון שאנחנו נפגוש בימי חיינו שיעשה בלגן. נכון, נכון. אז זהו, אז מאוד חשוב ילדים שככה תמשיכו להתעמק ותמשיכו להתעניין, אתם רואים, יצטרכו אתכם בעתיד. אני רוצה להודות לפרופסור מיטל רכס מהאוניברסיטה העברית, תודה רבה מיטל. תודה יובל, תודה. לכל הילדים, בכיף, תודה לכל הילדים שהשתתפו ושאלו שאלות מדהימות ומעניינות, ממש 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 תודה לכם. ועוד מעט תהיה סדרה חדשה של פרונטירס, מצחיקה, אז תקשיבו, ואנחנו ניפגש בזומים הבאים. אז להתראות בינתיים. ביי, להתראות.